יום שישי בצהריים, לקחנו פגרה מהכדורגל חופים לטובת משהו חדש והרבה יותר טוב, הטרנד החדש, כדורף נשים. כדורף נשים פה בחול, בחוף ירושלים בתל אביב. ראינו פה את הבנות, משחקות פה גם אורנית שוורץ, קפטנית בנות השרון, וגילי שם טוב, שדרית הספורט. בואו תראו איזה כיף, כל הבנות מוזמנות, חוויה. מה הלך ולכדורף חופים? קיץ, דבר ראשון, זה חופש, וזה בדיוק הזמן שלי להתאוורר וללכת ולעשות ספורט אחר. אני אוהבת ספורט בנשמה, ויש כאן אירוע מדהים של אובה, ואני מאוד מאוד שמחה להיות חלק מזה. מוזיקה, שמש, קיץ, בנות, נשים נפלאות, אין יותר טוב מזה, וכדורף. יש לנו קבוצה מדהימה של איזה 15 בנות, ואנחנו משחקות פעמיים בשבוע. נפגשות בערבים, משחקות, נהנות, צוחקות, עושות הכל יחד וגם משתמשות באובה. אל תתפסו אותי במילה ואל תסתכלו על כל דבר, אבל אני אשתדל לעשות את המקסימום, מבטיחה. כן, אמרתי, אני משתדלת לעשות את זה כל שבוע, לצאת לים, ליהנות, לא להשתזף, לא להישרף, אבל לשחק כדורעף, וזה כיף. ממש כל אחת יכולה להתחיל לשחק. התחלנו עם בנות שלא יודעות כלום, והיום אנחנו ברמה ממש טובה. אז כולן מוזמנות להצטרף, להרגיש חופשיות. אנחנו פה בשביל הספורט, בשביל הכיף, באמת בשביל הפן. שחקת מקצועני או ככה בשביל התחביב? בשביל התחביב. מה את עושה ביום יום? אני שחקנית, מתיימרת להיות. כן. אולי שינוי קריירה, משחקנית לשחקנית כדורעף. מי יודע? שתו הרבה מים חם.